שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו סוף סוף את שיטת האלימינציה של גאוס לפתרון מערכת משוואות. היום נשתמש בשיטה לפתרון מערכת משוואות עם אין סוף פתרונות. בדרך יצוצו כמה מושגים חדשים. אז בואו נתחיל. בואו נזכר תחילה מה אנחנו רוצים לעשות ואיך השיטה מתנהגת. בהינתן מערכת משוואות לינארית A שווה ל-B אותה רוצים לפתור, נבצע את השלבים הבאים. נבנה את מטריצת המקדמים המורחבת AB. נדרג את המטריצה A-B, תמיד אפשר לדרג, ונפתור את המערכת החדשה השקולה לה, שהרבה יותר קל לפתור על ידי חילוץ והצבה מלמטה למעלה. בואו נראה דוגמה. פתור את המערכת הבאה, והנה המערכת. יש לנו שלוש משוואות עם חמישה נעלמים. איך אנחנו רוצים לפתור? לפתור בשיטת גאוס ג'ורדן. זוכרים? גאוס ג'ורדן פירושו את מטריצת המקדמים המורחבת. מדרגים לקנונית. אז בואו, נרשום לעצמנו את מטריצת המקדמים המורחבת, A, B שווה, ניקח מפה את המקדמים, העמודה B, ונדרג לקנונית. באמצעות האחד המוביל שכאן נאפס את 2, את 0 כבר לא צריך לאפס. איך נאפס אותו? R2 מקבל, R2 פחות פעמיים, R1. נבצע את הפעולה, מקבלים את המטריצה הזו. מאחר ואנחנו רוצים קנונית, באמצעות האחד המוביל נאפס את מינוס אחד שמתחתיו, ועל הדרך נאפס כבר את האחד שמעליו. למה? בקנונית, כל מה שמעל ומתחת לאיבר המוביל צריך להיות אפס. מאחר ואנחנו רוצים לעבוד על R1, ולא נגענו ב-R1, מותר לי באותו שלב דירוג לשנות גם את R1. אז באמצעות R2, נשנה את R3 ונשנה את R1. מהם מה הפעולות? כדי לאפס את מינוס 1 נעשה r3 מקבל r3 ועוד r2, ליפוס ה-1 מעל נכתוב r1 מקבל r1 פחות r2, נבצע את הפעולה וזה מה שקיבלנו. שימו לב, קיבלנו מטריצה קנונית. כל איבר מוביל שווה ל-1, כל מה שמעל ומתחת ל-1 הם אפסים. זהו, סיימנו לדרג, ושימו לב מה קרה. התאפסה שורה מלאה. כל המשוואה השלישית התאפסה. מה זה אומר לנו? שכל הקשר שמופיע במשוואה השלישית בין הנעלמים, מופיע כבר במשוואות שלמעלה. של מהו הקשר? לא יודעת, אבל הוא כבר שם, ולכן המשוואה התאפסה. זהו, עכשיו כדי לפתור נחזור למשוואות. אז הנה המשוואות שלנו, מהשורה הראשונה נקבל את המשוואה x ועוד 4z מינוס 3w ועוד 4t שווה ל-2, מהשורה השנייה נקבל את המשוואה השנייה, ועכשיו צריך לפתור, מאחר ויש לנו שתי משוואות, אנחנו נוכל לבודד שני נעלמים. מכל משוואה מבודדים נעלם אחד. שתי משוואות, מבודדים שני נעלמים. את מי כדאי לנו לבודד? זכרו, כשפותרים בשיטת גאוס ג'ורדן, הכי טוב לבודד את הנעלמים שיש להם איבר מוביל בעמודה שלהם. הנה. האיבר המוביל הזה נמצא בעמודה של x, האיבר המוביל הזה נמצא בעמודה של y. למה כדאי אותם? כי אם אני אבודד את x מכאן, לא אצטרך להציב אותו בשום מקום אחר, כי יש אפסים מתחת. אם אני אבודד מפה את y, לא נצטרך להציב בשום מקום אחר, יש לי פה 0 ופה 0. בואו נעשה את זה. מבודדים. את x, מעבירים 4Z מינוס 3w ועוד 4t לצד שני, ומקבלים x שווה ל-2, פחות 4z ועוד 3w, מינוס 4t. אותו דבר לגבי y, מבודדים, והנה קיבלנו x ו-y שתלויים ב-z, w ו-t. ולכן הנעלמים האלה שאותם אנחנו מבודדים נקראים נעלמים תלויים. במי הם תלויים? בנעלמים האחרים. במקרה הזה, Z, W ו-T. ומי הם Z, W ו-T? אהה, Z, W ו-T נקבעים כרצוננו. נקבע Z שווה איזשהו S1, W איזשהו S2, T, איזשהו S3. S1, S2, S3 חופשיים להיות מה שאנחנו רוצים. ולכן הם נקראים נעלמים חופשיים. x ו-y נעלמים תלויים, z, w ו-t נעלמים חופשיים. בואו נרכז את הפתרון של המערכת. x, y, z, W, T שווה. במקום x נכתוב מה שקיבלנו, 2 מינוס 4z ועוד 3w מינוס 4t, אותו דבר לגבי y, ו-z, T נכתוב את האסים שלנו. ושימו לב שאנחנו כותבים את x באמצעות האסים. לא Z אלא S1, לא W אלא S2 וכן הלאה. עכשיו, לפתרון הזה אנחנו קוראים פתרון כללי של המערכת. אלו כל הפתרונות של המערכת. כל S1, S2, S3 שתקבעו באופן חופשי, ניתן פתרון אחד. וככה אנחנו מקבלים את כל אינסוף הפתרונות. לכן זה פתרון כללי של המערכת, לפעמים הוא גם נקרא פתרון פרמטרי. למה פרמטרי? כי s 1 S2, ו-S3 הם סוג של פרמטרים, כי הם נקבעים באופן חופשי. עכשיו בואו נכתוב את זה גם קצת אחרת. נוציא, תזכרו שהדבר הזה הוא בעצם מטריצה. בואו נוציא את S1 החוצה. אם נוציא את S1 החוצה, הוא כופל ב-X מינוס 4 פעמים, ב-Y 3 פעמים, ב-Z פעם אחת, ו... ב-W ו-T הוא לא מופיע, ולכן S1 כופל את מינוס 4, 3, 1, 0, 0. נוציא את S2 החוצה, הוא כופל בשורה הראשונה 3 פעמים, בשורה השנייה מינוס 2, בשורה השלישית הוא לא מופיע, לכן יש לנו פה 0, אחר כך הוא מופיע פעם אחת ושוב פעם לא מופיע. את אותו דבר נעשה גם עם S3, וקיבלנו שאת הפתרון הכללי של המערכת נוכל להציג בתור. s1 כפול עמודה, ועוד s2 כפול עמודה, ועוד s3 כפול עמודה, ועוד, לא לשכוח, יש לנו גם איבר חופשי. שימו לב, ב-x יש לנו 2, חופשי. הוא לא כופל לא את s1, לא את s2 ולא את s3, לכן צריך להוסיף אותו פה. מה קורה בשאר הנעלמים? לא מופיע לי איבר חופשי, ולכן האיבר החופשי הוא 0. וככה נראה הפתרון הכללי של המערכת, וכמובן לא לשכוח, S1-S2-S3 חופשיים, כלומר, הם שייכים ל-R, כי זו מערכת ממשית. בואו נסכם את כל ההגדרות של מה שראינו תוך כדי פתרון המערכת עם אינסוף פתרונות. אז יש לנו מערכת X שווה ל-B, שיש לה פתרון כמובן, אחרת אין לנו על מה לדבר. הדבר הראשון שראינו, של המערכת יש r נעלמים שנקראים נעלמים תלויים. מי זה r? זאת הדרגה של המטריצת מקדמים a. ותזכרו ש-r תמיד קטן או שווה מ-n. זוכרים? דרגה של מטריצה לא יותר ממספר השורות ולא יותר ממספר העמודות. מספר העמודות זה מספר הנעלמים שלנו. לכן כשאני אומרת שיש לי r נעלמים, r הוא לא יותר ממספר הנעלמים שיש לנו במערכת. אז סך הכל יש לי r נעלמים תלויים, שאותם אני מקבלת מה-r משוואות שנשארו לי אחרי הדירוג. הם נקראים נעלמים תלויים, כי הם יהיו תלויים בנעלמים האחרים. מי מהאחרים? בואו נראה. שאר הנעלמים n מינוס r, מה שהיה לי, סך הכל n, פחות התלויים, זה מה שנותר. שאר ה-n מינוס r נעלמים, שלא חילצנו אותם, נקראים נעלמים חופשיים. אני קובעת אותם באופן חופשי כרצוני. מספר הנעלמים החופשיים, כלומר ה-n מינוס r הזה, שנשאר לי כמה נעלמים חופשיים יש לי, נקראים דרגות החופש של המערכת. כשיש לי דרגת חופש, יש לי אינסוף פתרונות. אינסוף פתרונות במערכת אחת, נבדל מאינסוף פתרונות במערכת שנייה, בכמה נעלמים חופשיים אני יכולה לקבוע. כמה דרגות חופש יש לי? האם אני יכולה לקבוע נעלם אחד חופשי, שניים חופשיים, שלושה חופשיים, כמו בדוגמה שלנו? לכן המספר הזה הוא מאוד חשוב. הוא קובע כמה חופש יש לי. כמה תלויים יש, כמה חופשיים יש. דרגות חופש. אנחנו נסמן את זה לפעמים דלת ח' דרגות חופש. נשים לב לדבר חשוב, ייתכן שה-R יהיה N, מה זה אומר R שווה ל-N? זה אומר, זוכרים, R זה הנעלמים התלויים, אם R שווה ל-N זה אומר שיש לי N נעלמים תלויים, כל הנעלמים שלי הם תלויים, את כולם הצלחתי לבודד, לכן כמה דרגות חופש יהיו לי? N פחות R, אבל R זה N, לכן יהיה לי N פחות N דרגות חופש, כלומר, אפס דרגות חופש. אין לי חופש פעולה. מה המשמעות? נכון, שיש פתרון אחד, כי אין לי חופש לבחור מה שאני רוצה. בואו נראה עוד דוגמה נוספת, והפעם כבר נוכל להשתמש במונחים החדשים שלמדנו. מה אנחנו רוצים לפתור? שלוש משוואות עם שלושה נעלמים. איך אנחנו פותרים? אנחנו נפתור בשיטת גאוס, כלומר, לא נדרג לקנונית. הנה מטריצת המקדמים A,B, יש לי A, 3 על 3, העמודה B נוספת לי עמודה רביעית של המקדמים החופשיים. עכשיו מתחילים את הדירוג. אני רואה שיש לי 2 בפינה העליונה למעלה, לא נוח לדרג עם 2. לכן נביא את האחד הזה למעלה על ידי החלפת שורות. או, עם זה נוח לי לעבוד. יש לי 1, קל לי לאפס את 2 ו-3. והנה הפעולות שעושות את זה, נבצע את הדירוג. ועכשיו שימו לב מה קיבלנו. בפעולת הדירוג הבא, r3 יקבל r3 פחות r2. נאפס את מינוס 5 באמצעות מינוס 5. אבל להגיע לקנונית לא יהיה לי נוח, כי בשביל לקבל קנונית אני צריכה לחלק במינוס 5, לגרור איתי פה חמישית, לגרור שלוש חמישיות, ואז לאפס את 2 ויבואו לי גם פה חמישיות. אוי, כמה חמישיות. אני מוותרת, אבל אני יכולה לעשות משהו קצת אחר. אני יכולה באמצעות המינוס אחד הזה לאפס את האחד שמעליו. למה זה יהיה לי חשוב? אני אקח את הרעיון של הקנונית, איבר מוביל מה שמעל ומה שמתחת אפסים. מה זה אומר? שאם נבודד את הנעלם המתאים בעמודה הזו, לא נצטרך להציב, נוכל לחלץ ללא הצבה. אז אני פשוט אבחר פה לאפס מה שיש מעל. מינוס אחד ומתחת למינוס אחד, זה יאפשר לי לבודד את Z ולחלץ אותו ללא הצבה, כי הוא לא יופיע באף משוואה אחרת. אז הרעיון הזה אפשר לממש אותו לפעמים גם כשהמטריצה הקנונית לא נוחה. אבל אז זה יהיה שיטת גאוס ולא גאוס ג'ורדן, כי בסוף עם מטריצה קנונית אנחנו לא עובדים. זהו, בואו נחזור לענייננו ונמשיך את הפתרון. אז הנה הפעולה שתאפס את האחד שכאן למעלה. r1 יקבל r1 ועוד r2, והנה עכשיו קיבלנו איבר מוביל והכל אפסים, איבר מוביל בעמודה אחרת והכל אפסים, אבל המטריצה מדורגת. כמובן ששום דבר לא מונע מאיתנו לכפול פה במינוס 1, אז אני אעשה את זה כבר עכשיו במטריצה במקום אחרי זה במשוואות. זהו, המטריצה שלנו מדורגת ואנחנו יכולים לחזור למשוואות ולפתור. גם הפעם התחלנו עם שלוש משוואות וסיימנו עם דרגה ששווה לשתיים. דרגה שתיים פירושו. יש לי שני נעלמים תלויים ואין פחות rA דרגות חופש. נכון, שני משתנים תלויים ומשתנה חופשי אחד. לכן, דרגת חופש אחת. אלה המשוואות המתאימות. x מינוס שלושה y שווה למינוס 1 חמישה y ועוד z שווה לשלוש. את מי, מי הם הנעלמים שאני אבחר לבודד? בדרך כלל אנחנו בוחרים את x ו-y. הפעם לא כדאי לי, כדאי לי לבחור את x ו-z. זכרו, הנעלמים שיש להם איבר מוביל בעמודה. אם הצלחנו לעשות את זה עמודות של מטריצה קנונית, של מטריצת יחידה, אחד והכל אפסים, 0, 1, 0, אלה עמודות של מטריצת יחידה. מהם כדאי לי לקחת את הנעלמים התלויים. לכן אני בוחרת תלויים את x ו-z, בואו נבודד אותם. הנה x והנה z. נקבל פתרון כללי, נכתוב את זה כפתרון כללי ולא כאוסף פתרונות. הפתרון הכללי יהיה x שווה למינוס 1 ועוד 3y, y נשאר y ו-z 3 מינוס 5y. ואני מזכירה לכם, ה-y האדום הוא נעלם, ה-y'ים הצהובים, כבר מצאנו אותם, הם לא נעלמים, הם פשוט חופשיים. אני בוחרת את ה-y הזה כרצוני, נכון. לא חייבים לסמן אחרת. זוכרים את הדוגמה הקודמת? s1 s2, s3, זה מעיק. מה אכפת לנו להשאיר את השם y? אנחנו רק זוכרים. זה y נעלם, זה y שמצאנו אותו, הוא שייך ל-r. ואני בוחרת אותו באופן חופשי. x ו-z הם התלויים. במי הם תלויים? ב-y. ומהו y? חופשי. זהו, חברים. סיימנו להפעם. תודה רבה לכם.